ערב טוב, זכות להיות כאן בתל אביב הלילה בזמן שיש הרבה חגיגות ברחבי הארץ. באים יהודים טובים, יושבים לשמוע דברי תורה, זה דבר גדול בשמיים. מבלי להיכנס לסוגיה, אם בכלל יש בכלל על מה לחגוג לאור המצב העגום שנקלענו אליו בחודשים האחרונים פה, ושפתאום מתברר לנו שלמרות שידענו שיש בעיה ומחלוקת ואי הסכמה בין שומרי המצוות לבין אלה שאינם שומרי מצוות, הבעיה עכשיו היא חמורה שבעתיים ממה שחשבנו. ומי שאדם ריאליסטי, שהוא רואה את העולם בעיניים בהירות ודבק באמת ולא משחט את עצמו בכל מיני תירוצים למיניהם, אז רואה מה המצב. אז השאלה בכלל אם יש על מה לחגוג, אבל עולם כמנהגו נוהג, אנשים התרגלו לחגוג אז הם חוגגים. אבל אין חגיגה יותר גדולה מלימוד תורה, אין דבר שמשמח יותר את הלב. פיקודי השם ישרים משמחי לב, זיקוקי דינור, מנגל, ריקודים, שירים, הכל טוב ויפה. אות אחת של תורה שווה את כל החינגות האלה בכל העולם. אות אחת של תורה. ואם זה שעה של תורה, על אחת כמה וכמה, רק מה? בני האדם אינם מכירים בחשיבות התורה. אפילו אתם פה, צדיקים, שבאתם הלילה, וביתרתם על כל מיני דברים שמסביבכם פה, אפילו אנחנו, לא אתם, אנחנו, כולל אני, לא זכינו עדיין להבין בעל פי את האחוז בחשיבות התורה. אני אתן לכם משל אחד, תבינו הכל. בגמרא מובא שהיה רב, קראו לו רב כהנא, נולד לו בן, קרא לו סליק. הסליק הזה התברר בגיל 5 שהוא עילוי, ילד גאון. אני זכיתי להחזיר בתשובה איזה ישראלי אחד, והוא התגלה כאיזה גאון, לא יודע בדיוק, הייטק, הוא היה לו איזה ערוץ, מכר אותו בהרבה מיליונים. ברוך השם, אדם מאוד נחמד, ענב, מידות טובות, היה חילוני גמור, ונהיה ירא שמיים, מידות, אצילות, בעל צדקה גם, גר אצלנו שם באמריקה. אני לא מכיר את הילד שלו, הילד שלו זה ילד שלי גם, אני לא מכיר אותו. אבל אמר לי איזה מישהו שהיה אצלו כמה פעמים בשבתות, גם יש לו ילד בגיל הזה. אומר לי, אם אתה תראה איזה ילד יש לו, תשתגע. את כל המשניות הוא כבר יודע, פסוקים, חומש, הכל. אז משהו בסגנון הזה רק לפני 2,000 שנה. אז תכפילו פי 10,000. זה היה הילד הזה, סליק. אז שאלתי על הילד הזה, איך הוא כבר יודע את כל זה? הרי זה לא מלמדים בישיבות. ישיבות בגיל 5 מלמדים, פתח א', פתח ב', קצת דקדוק, פרשת השבוע, בראשית ברא אלוקים. זהו, מה מלמדים ילדים? זה עוד לא כיתה א' אפילו, גיל 5. אמר, אבא שלו משקיע בו, הוא לומד איתו. דבר גדול. הסטייפלר השקיע בבן שלו רבי חיים, ראיתם מה הוא יצא. אנשים השקיעו בילדים שלהם, הילדים יצאו דברים גדולים. אנשים, יש אצלנו בישיבה אחד שאת כל התורה שלו למד מאבא שלו. הוא אפילו לא הלך לישיבה. אחרי תקופה אבא שלו ראה שהישיבה היא לא מספיק ברמה שהוא ציפה. אמר, במקום שאני אשלח אותו לישיבות וילמד שם חפיף כזה, יתקדם בקצב מסוים, אני אלמד איתו הכל. הוא נהיה ענק בתורה, כל הזמן הוא רק תורה, תורה, אין לו כלום בחיים, רק תורה. בזכות אבא שלו הוא נהיה ככה. בקיצור, עכשיו בגיל 5, עשה לי כזה, אבא שלו החליט, הרב כהנא, לשלוח אותו לישיבה. עכשיו, הישיבות זה רחוק, ואין תחבורה ציבורית, ואין שיחות וידאו, ואין דואר, ואין כלום. אתה שולח את הילד שלך בגיל 5, הוא יחזור לך מוכן לחתונה עם זקן כבר, גיל 19-20.
אז אתה תראה את הילד שלך בעוד הרבה הרבה שנים. זה לא כמו פה, עכשיו הוא בא לבקר אחרי צהריים או כל שבת. זה עולם קשה היה. אתה לוקח אותו במסע על חמור כמה שבועות, הוא מגיע לישיבה והוא חי שם. זהו, מגיל קטן הוא כבר נהיה עצמאי. חבס לעצמו את הבגדים, אוכלים בדלות, יושבים ולומדים תורה, לא היה חשמל, לא היה כלום, מה היה בחיים? אם אין לך תורה, היית כמו בעל חיים, חורש את השדות וזהו, זהו מה שהיה. או שאתה גדול בתורה, או שאתה עושה עבודות, שהיום אנחנו משתמשים בסוסים, חמורים, כל מיני דברים כאלה, טרקטורים. זה מה שהיה, לכן באמת היה קיצוניות. היה מצד אחד תלמידי חכמים גדולים, ומצד שני אנשים אנלפבטים גמורים, שלא יודעים קרוא וכתוב. זה היה לפני 60 שנה. הסבתות שלנו שבאו מעיראק, מרוקו, פרס וכו', הרבה מהם לא ידעו קרוא וכתוב, הם רק ידעו דברי תורה מהדרשות של הרב בשבת, בבית הכנסת. הם לא ידעו לקרוא בעצמם. וממילא, אז עכשיו יש דיון איפה לשלוח את סליק ללמוד. אבא שלו רוצה לשלוח אותו לישיבה טובה שזה רחוק מהבית, והאימא מסרבת, אומרת בשום פנים ואופן לא. התחילו לריב, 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 על מה היו רבים? על דברי תורה, אם הילד ילך לישיבה הזאת או לא. האימא, כמובן אימא תמיד היא פועלת מהלב, היא לא יכולה עכשיו לדמיין שהיא לא תראה יותר את הילד בעוד 10-15 שנה. אז היא נלחמת שהילד יישאר קרוב לבית. האבא לא חושב על העולם הזה, חושב על עולם הנצח, חושב עם הראש. אז הוא רוצה לשלוח אותו למקום שהוא יגדל בתורה. הרי כתוב בשולחן ערוך שאסור לעזוב את ארץ ישראל. האדם חי פה, אסור לו לעזוב את הארץ, טיולים, נוסע לפה, נוסע לשם, אסור. אלא אם כן, שלושה דברים, ויש אומרים עוד דבר אחד, סך הכל ארבעה דברים. ואחד מהם זה, אם יש לך תורה בחוץ לארץ, שהיא ברמה יותר גבוהה מהארץ, זה דוחה את האיסור שאסור לעזוב את ארץ ישראל. אם אין לך אישה והציעו לך שידוך משהו ספציפי שמתאים, לא עכשיו ללכת לחפש אצל שטחנים, עכשיו הציעו לך משהו ספציפי וזה יכול להתאים, ופה אין לך שידוך, פרו ורבו, מותר ללכת ולנסות. ואם יש יהודי תפוס בשבי של הגויים ואפשר ללכת לשלם להם משהו ולפדות אותו, או להשתדל להציל אותו בכל דרך שהיא, הרי מותר לפדות שבוע, אפילו מוכרים ספר תורה יחיד שיש בעיר. יש עכשיו ספר תורה אחד בבית כנסת, זה לא כמו היום כל ספר תורה באמריקה, 200 ספרי תורה שוכבים במרתף, יתומים. מרוב שיש שם עושר, כל שבוע הכנסת ספר תורה. קונים 60,000 דולר, 50,000 דולר, יאללה מביאים. כמה פעמים אני צועק, אני אומר, מה צריך את כל הספרי תורה האלה שישכבו בזה, מסכן הגבאי, צריך כל שנה לפתוח אותם, לעברר אותם. הרי לא השתמשו ביותר מעשרה. בשביל מה יש עוד 200 שוכבים בכל בלוק? מיליארדים של דולרים כבר עד היום שרפו על זה. האנשים לא מקשיבים, פועלים מהלב. אני אומר לאנשים, במקום לבזבז 50,000 דולר, או חוץ מהמסיבה, על הספר תורה, אתה יודע כמה בעלי תשובה אני הייתי עושה ב-50,000 דולר? מעל 1,000 ודאי, מעל 1,000 ודאי, היינו מחלקים ל-1,000 אנשים USB'ים, 2,000 שעות של דברי תורה. אתה יודע מה קורה? אנשים היו שקועים בתורה במשך יותר משנה. מה הועיל שהספר תורה שוכב במרתף? אבל אין לי מלדבר, אוזניים להם ולא ישמעו. עולם כמנהגו נוהג, מישהו נפטר. דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אחרי הקורונה מחירי התפילין והמזוזות והספרי תורה כמעט הוכפלו. איך פתאום יש כזו עלייה דרסטית? דוגמה, היית קונה מזוזה יפהפייה בפחות מ-50 דולר, היום זה 100 דולר. איך זה קרה? לא הבנתי מה הפשר הדבר. אמרתי, בסדר, היה עליית מחירים אחרי הקורונה בהרבה דברים, אבל כפול ככה. מה קרה? היצע וביקוש, אבל מה גרם לביקוש? מה פתאום אחרי הקורונה אנשים שמים מזוזות? לפני זה לא היה להם מזוזות? אלא מה קרה? כל כך הרבה נפטרו, מעל 20,000 יהודים נפטרו מהקורונה בארץ בסביבות 8,000, ואנגליה וניו יורק לבד, שלושת המקומות האלה זה 20,000 נפטרו.
אז עכשיו 20,000 זה 20,000 ספרי תורה בפוטנציאל, כי כמעט כל משפחה עשתה הכנסת ספר תורה עבור אלה שנפטרו, במיוחד אלה שנפטרו באמריקה ובאירופה. אז התכנסו, והאחים והאחיות, ורצו לעשות הכנסת ספר תורה. פתאום הסופרים בארץ קיבלו ים של הזמנות של ספרי תורה, וזה שאיבד אותם איזה שנה, שנתיים להזמנות. אז כל סופר שהיית מזמין ממנו, אני תפוס בספר תורה. כי הסופרים רוצים שיהיה להם שקט כלכלי. ספר תורה נותנים לו מקדמה, יש לו כבר שנה עבודה. לא צריך לחפש, למכור את המזוזות. פתאום כל אחד שאתה בא אליו, אני ספר תורה, אני ספר תורה. אז מה קרה? אלה שלא קיבלו הזמנה לספר תורה, נהיה להם פי שניים ביקוש, או פי שלוש. אז אמר, למה שאני אמכור במה שהייתי מוכר? זה מציע 70, זה מציע 80, זה מציע 100. נמכור רק לזה שמציע 100. זה מה שקרה. אז נחזור לעניין, אז סלי כזה, מתווכחים עכשיו לאן לשלוח אותו, אמא שלו אומרת, לא מסכימה בשום פנים, הגיעו כבר על סף גירושין. אני רוצה להסביר לכם שעד לפני 70 שנה, לא רק שלא היה גירושין בעם ישראל, אי אפשר היה להגיד את המילה הזאת על דל שפתיך. הרב שלי באמריקה סיפר לי מעשה שהוא היה ילד פה בבני ברק, היום קרוב ל-80, שהוא היה ילד, אנחנו מדברים על לפני 70 שנה, המעשה הזה היה פה בארץ, שהמדינה כנראה רק הוקמה בתחילת הסיפור. אז הוא אמר לי, הלכתי עם אבא שלי ברחוב בבני ברק, ובתמימותי שאלתי אותו, אבא, מה זה גירושין? עכשיו, אבא שלו כל כך נבהל וכל כך התחלחל, שהכניס לו סתירה. מי לימד אותך את המילה הזאת? איך אתה מעז להגיד כזו מילה? אבא שלו היה צדיק יסוד עולם. הזדעזע, אומר, אם היית רואה איך אבא שלי התחיל לראות ולהזדעזע וככה נהיה אדום. מי לימד אותך את המילה הזאת? סליחה, לא ידעתי, וזה. הוא אומר, אחר כך הלכתי לאמא שלי בשקט, שאלתי אותה, אבא מאוד כועס וזה, אמרת מילה לא טובה. אז היא אמרה, תגיד לי בשקט מה אמרת. אמרתי את גירושין. אז הוא אומר, גם אמא שלי אמרה, איפה שמעת כזו מילה? איפה שמעת? שמעתי איזה מישהו אומר, תיזהר בחיים לא לחזור על זה. זאת אומרת, לא רק שלא היה גירושין, זה היה מילה גסה. גם אם חלילה היה איזה מקרה כזה, אף אחד לא רצה לדבר על זה, זה היה טרגדיה. היום כבר יש לך מקומות שעברו את ה-70% אחוזי גירושין. ורובם עקובים מדם, הקרבות ביניהם. מה זה מלחמות ובתי משפט ומזונות וצווים ועיכולים וילדים מסכנים קרועים בין האבא לאמא. מה קורה היום? זה נורא והיום. אז לא היה כמעט כזה דבר. אז תחשבו שבזמן הרב כהנא לדבר על גירושין זה היה מלחמת עולם. אבל על מה? על הנשמה של הילד. לא בישלת לי, לא חיבסת לי, את מבזבזת לי את הכספים, את ככה, אתה ככה, ואתה לא מכבד אותי, ואתה מקלל אותי, לא היה את השטויות האלה. היה על דבר אחד למסור נפר, על הנשמה של הילד. אחרי שהגיעו לבית דין, כמובן שהבית דין לא ייתן שיהיה גירושין, ועוד אצל צדיק יסוד עולם, הרב כהנא, דנו בפשרה, לא בבית הנשיא, בבית דין. והגיעו למסקנה שאין ברירה, אמא היא פועלת עם הלב ואי אפשר לשבור לה את הלב. שאלו אותה, תגידי, את מוכנה לחבס להם ולבשל להם במשך כל הזמן אם בעלך יסחור לא מלמד? אמרה, בוודאי, הכל אני מוכנה, רק שהילד יישאר בעיר. זהו, אז הסכימו, שכר לא מלמד. כמה שנים לימד אותו המלמד? 25 שנה רצוף. זאת אומרת, במסירות נפש שאין דוגמתה, הילד לא זז מהסטנדר 25 שנה. הוא בבית, אוכל שם, מתפלל בשכונה, הכל שם. הוא לא מכיר כלום מהעולם הזה. מגיל 5 עד גיל 30 ישב ולמד. בגיל 30 בא מלמד לאבא שלו, אומר לו, תשמע, כל מה שאני יודע, הבן שלך כבר יודע.
הוא יודע את כל התורה, אין דבר שאפשר להוסיף עליו, חבל לי לחייב אותך כסף, תן לי את שכרי, משכורת אחרונה ואלך. שילם לו. עכשיו הרב, הבן שלו סליק, הוא בן 30, החליט לצאת לסיור בעיר לראשונה בחייו, הולך ברחוב, נכנס לשוק, רואה כל מיני בעלי דוכנים, בסטות שם, מוכרים, היה איזה מוכר לימונדה, בא אליו, אומר לו, תגיד, אתה מוכן לתת לי כוס לימונדה מתנה? המוכר לא הבין, מה זה הבחור הזה בן 30 מבקש כוס לימונדה? אומר לו, לימונדה זה 5 שקלים, מה מתנה? אומר, תשמע, אני אין לי כסף, כי אני עכשיו ישבתי 25 שנה רצוף, למדתי תורה, ולא עבדתי למחייתי, ואין לי כסף. אולי תועיל בתופך לתת לי כוס לימונדה מתנה? המוכר השוטה הטיפש הזה, במקום לנשק לו את הרגליים ולהגיד, מה זה לימונדה? קח את כל הדוכן מתנה, ותביא את כל החברים שלך מהישיבה, שיבואו אשתו על חשבוני כל יום, ואני אשחט להם לימונים גם באמצע הלילה, רק שיסכימו לבוא. אבל הוא היה עם הארץ טיפש, לא מבין בערכה של תורה, ואמר לו, 5 שקלים, יערג ולא יעבור, אתה צריך שלם. הוא לא אמר לו, אמנם לך מפה יא פרזיט, זה לא אמר, אבל אמר, צריכים שלם. בקיצור, זה הסלי כזה, איך אומרים, יצא מדעתו, איך זה ייתכן כזה דבר, כל מה שלמדתי, חשיבות התורה, צריכים לכבד תלמידי חכמים, בן אדם עם זקן, תרבוש, אומר לי 5 שקלים, לא מוכן לתת לי כוס לימונדה? מה זה? איך זה יכול להיות? הגיע הביתה, כועס כולו, זרק שם את הבגדים, נכנס לחדר עצבני. אבא שלו אמר לאמא, חכי שהוא יירגע, אחרי זה נברר מה קרה. אין מרצים לו לאדם בשעת כעסו. מי שבא לנחם ולרצות אדם בזמן כעס, מכפיל את הכעס שלו. תבדקו, תראו שזה בדוק. עוד יותר הוא מתעצבן. לכן צריכים לחכות שיתקרר, ואז לאט לאט בעדינות להרגיע אותו. אבל קודם כל שיתקרר מהזעם הראשוני. אחרי שיתקרר, אבא שלו בא, שואל, סיפר לו מה קרה. אמר לו אבא שלו, תשמע, יש לי פה איזה אבן חן יקרה, אני רוצה שתלך לאותו שוק, תעבור בין כל בעלי הדוכנים, תשאל אותם כמה הם מוכנים לתת על האבן הזאת. הוא הלך לשוק, עבר מדוכן לדוכן, כולם ככה הסתכלו על האבן, זה הציע לו 100 דולר, זה 50 דולר, זה 30, זה 150, הגיע ל-500 דולר בסוף היום. חוזר הביתה, אומר, אבא, התחלתי ב-30 דולר, אחד הסכים לתת לי 500, תראה איזה הבדלים. אבא שלו צוחק, אומר, יפה בני, יפה בני, אני מחר צריך ממך עוד טובה. מחר גם כן תלך, אבל לשוק אחר. אני שולח אותך ל-47 סטריט. שם יש הרבה בוחרים ופרסים, יש שם הרבה אבני חן, תלך לשם, תשאל אותם כמה הם מוכנים להציע. הגיע לשוק, דוכן ראשון, מיסטר גבריאלו, שלום אדוני, כמה אתה מוכן לתת לי על זה? מסתכל, אומר, אני נותן לך 200,000 דולר על זה. כמה? 200,000, תרשום, רושם. נו, אתה רוצה עכשיו למכור? נסגור עסקה? לא, לא, זה של אבא שלי, אני בודק. טוב, אם מישהו מציע יותר, תחזור אליי, כן? הלך לדוכן השני, מיסטר בורוכוב. בא לבורוכוב, שלום אדון בורוכוב, כמה תיתן לי על זה? אומר לו, 500,000 מזומן עכשיו. רשם. בא למיסטר מיכאלוב. מיסטר מיכאלוב, כמה תיתן? כמה נתן בורוכוב? 500. אני מכפיל, מיליון. ככה עבר אצל כל הפרסים והבוחרים, הגיע בסוף ל-10 מיליון דולר. חוזר לאבא שלו, אומר, אבא, אנחנו עשירים כקורח. איך זה אנחנו ככה בפשטות חיים וזה, וצניעות? הציעו לי 10 מיליון על האבן הזאת. איפה 30 דולר? המוכר לימונדה. 30 דולר הציעה, ואלה הציעו 10 מיליון. אומר לו, אבא שלו, זה שהציע לך 10 מיליון, אתה חושב שהוא טיפש? הוא יודע שכבר איכשהו קונה אותה ב-10 מיליון, מוכר אותה למחרת ב-30 מיליון. היא שווה הרבה יותר, הם לא ייתנו לך את זה מחיר מלא, זה סוחרים, משאירים לעצמם מקום להרוויח, זה שווה 30. אומר לו, עכשיו הסיבה שאני שלחתי אותך לשני שווקים,
רציתי ללמד אותך יסוד לחיים. שהלכת לשוק הראשון, מוכרים שם אבטיחים, לפפונים, לימונדה, זיתים, שוק מחנה יהודה. אף אחד שם לא מבין באבני חן. הסתכלו על זה כזכוכית מבריקה. כמה נותנים על זכוכית? עד מקסימום $500. שבאת לשוק של הסוחרים שמבינים באבני חן, המחיר קפץ במיליונים. עכשיו אתה הבנת? אומר לו אותו דבר לגבי התורה. בעולם הזה אנשים לא מבינים את ערך התורה. אם היו מבינים את ערך התורה, לא היו יכולים לבזבז דקה על שום דבר אחר. שום דבר. אבל כיוון שלא מבינים, אז התורה היא, איך אומרים, תחביב. תחביב, כמו שיש אחד משחק טניס, אחד כדורגל, אחד ששבש, אחד שחמט. יש לו גם תחביב ללמוד שעה ביום. כי צריך, מה נעשה? שמאמר צריך ללמוד, אז אין ברירה, אי אפשר ללכת נגדו. אבל איך אומרים, אני יוצא לידי חובה, בסדר, אחד אמר לי, אני יוצא לידי חובה בקריאת שמה. בסדר, צודק. שמה בבוקר, שמה בערב, למד שתי דקות תורה ביום. גם זה משהו. אומר קצת קורבנות, בבוקר, בתפילה, גם זה עוד 5 דקות דברי תורה. בגלל זה הכניסו את זה, איזה מקומם של זבחים. רצו דבר תורה שאין עליו שום מחלוקת. כי כל הדברי תורה, לצערנו הרב, מאז בית שמאי ובית הלל, רבו המחלוקות בישראל. הגמרא אומרת, למה? בגלל שהתלמידים שלהם לא שימשו דיים. היו גדולים בתורה וידעו את כל התורה, אבל זה לא מספיק ללמוד את כל התורה בצורה עיונית. חייבים ללמוד את התורה בצורה מעשית, וההבדל בין עיוני למעשי זה שמיים וארץ. מה הפירוש? אני אתן לכם דוגמה מהחיים. יש עכשיו אחד לומד באינטרנט איך להיות מכונאי. היום הוא מחליט ללמוד איך מחליפים ברקסים. יושב איזה כמה ימים, רואה סרטונים, קורא את החומר, איזה חומר שמים, ספרי, בורק כזה, רצ'ט כזאת, לאיזה מכונית כזאת, מכונית כזאת, מסעית, רואה את החומר. בחיים שלו לא החליף ברקסים. ויש את אחמד, 20 שנה עובד במוסך, לא יודע לקרוא. בחיים שלו לא למד לקרוא. מהתקופה שהוא נולד בכפר, שמו אותו במוסך בגבעת שאול שם. הטרוריסט של אתמול היה מוסכניק בגבעת שאול. אנשים מתוכחה שחיים איתך יום יום, תקנים לך את האוטו, מחייכים לך את החיוף המזויף הזה שלהם, פתאום קמים עליך ודורסים אותך למוות. אז עכשיו אותו מכונאי הזה, הוא לא יודע קרוא וכתוב, לא יודע כלום. כשמדברים איתם בוואטסאפ עם הישמעאלים, אי אפשר לכתוב להם. הרבה מהם הם לא יודעים לקרוא וכתוב, אבל לדבר הם יודעים, אז אתה חייב להקליט להם. אם תכתוב משהו, הוא לא מגיב. מה קרה? ישבת לך הודעה לפני 3 ימים. מה ההודעה? מה אתה כותב לי? מה, אני דוקטור לעברית? אני כל מה שיודע, זה יודע לדבר, למדתי במוסך, למדתי בזה, בצבאי, בצבאות. למד לדבר, אבל לא יודע לקרוא וכתוב. יש כאלה קצת יותר משכילים, גם יודעים קרוא וכתוב, במיוחד אלה שנולדו בארץ. בקיצור, אז מי אתה מעדיף שיחליף לך ברקסים באוטו? זה שלמד עכשיו שבוע, קורא ספרים, קורא הוראות, אבל אף פעם לא החליף ברקסים בחיים? או זה שעובד 20 שנה במוסך וכל יום מחליף ברקסים, מי אתה מעדיף? איך זה יכול להיות? זה יותר מלומד מבחינה עיונית, אבל מבחינה מעשית הוא לא ידע כלום. לכן, מי שלא שימש תלמיד חכם, בחיים לא יכול להיות פוסק. הוא יודע את כל השולחן ערוך בעל פה, מדקלם לך כל פרק, כל סעיף, כל נושא כלים, הכל הוא יודע. אבל לפסוק מה מותר, מה אסור, בכל שעה, כשצריכים עכשיו פסק הלכה, הוא לא יודע. הוא יודע לדקלם מה שכתוב בספרים, אבל הוא לא היה צמוד לחכם כדי לדעת מתי מקלים ומתי מחמירים. מתי יש עניין של שלום בית שחייבים להוריד קצת את הגז, מתי אין שום פשרה, מתי צריכים להתפשר, מתי צריכים להעלים עין. יש איזו סדרה שכתב אותו אחד שהיה מקורב לרב עובדיה, והרב נקי קוראים לו. וזה נקרא מעיין עומר. יש שם איזה 20 כרכים כמעט.
והוא כתב את כל מה שהוא שמע שהרב עובדיה עונה לאנשים במשך 20 שנה. אמנם הוא אומר שאי אפשר לסמוך על זה להלכה, כי זה היה צורך של אותה זמן, בן אדם מסוים בזמן מסוים, לכן אנחנו לא יכולים ללמוד מזה הלכה לעצמנו, אבל זה טוב ללמוד איך פוסק מסתכל על דברים. אז יש שם כמה דברים שנראים לפעמים תמוהים מאוד, איך זה יכול להיות? הרי נגמר הרב עובדיה מתנגד חריף מאוד של פאות, מאוד הוא דיבר נגד זה. שמעתי איזה סיפור שפעם אמרו לו על איזו אישה אחת שהייתה מקורבת אליו, שהיא בעצמה הולכת עם פאה, ובשנייה בלי איסוס הוא אמר יש מספיק מקום בגיהנום גם בשבילה, אפילו שהוא מכיר את האישה הזאת וכביכול וזה. הוא היה מאוד חריף בקו הזה, אולי יותר מכל שאר הרבנים שהיו בגדולים שהיו בדורנו. והנה שם הוא מביא כמה פעמים שהיה בעיות רציניות בשלום בית וכו', שהוא אמר, הוא התיר לאישה במצבים מסוימים לשים פאה. אז איך זה יכול להיות? אז אתה רואה שפוסק צריך לבדוק לא רק מה שכתוב בספרים, יש את הכרך החמישי של שולחן ערוך, ששם זה צריך שיקול דעת, מתי להחמיר, מתי להקל, מתי אפשר לצרף דעות של פוסקים אחרים. זה אומנות לשמה, זה לוקח הרבה הרבה שנים. יש במונסי את הנכד של הרב משה פיינשטיין זצ"ל, גדול עולם, איש קדוש, מושלם במידות, כל התורה על כף ידו, יצא שמו בכל העולם. מי שיקרא את הספרים שלו, זה נראה כמו שאחד לפני 800 שנה כתב את זה, דרש משה על הפרשה, איזה שפה, איזה לשון ואיזה מידות מושלמות. והוא היה צמוד אליו, הנכד שלו, קוראים לו הרב טנדלר, היה צמוד אליו מעל 20 שנה לסבא שלו, זה נכד שלו, שימש אותו, ראה את כל המצבים, את כל הפסקים, את כל הוויכוחים שהיו בבית דין, כל מיני דברים שקרו בחיים הוא ראה. אז עכשיו, אחד ששימש חכם, או אחד שהיה צמוד לרב בן ציון אבא שאול, מה ראה, מה קורה בחדרי חדרים, אז הוא יודע דברים שבספרים לא תמיד תלמד. נחזור לעניין. אז אבא של סליק, רב כהנא, אמר לו, אני רציתי ללמד אותך, אנשים לא מכירים בערך התורה. אם המוכר לימונדה הזה היה מכיר בערך התורה, היה מתחנן אליך, קח כל מה שאתה רק רוצה, תן לי רק להיות לידך לשרת אותך. יש כאן איזה חכם גדול בירושלים, ספר לי סיפור, אומר, תשמע, יש איזה מקום שאני מתפלל פה ערבית, כל פעם שאני בא יש שם איזה זקן ספרדי בשנות ה-70 לחייו, כל פעם שהוא רואה אותי, איך שאני נכנס, הוא רץ, מוציא סידור, פותח את זה בערבית ומגיש לי. אחרי כמה פעמים שכבר הוא עשה את זה, הייתי סקרן, שאלתי אותו, למה אתה כל פעם תורח ללכת למה, אני לא יכול להוציא בעצמי סידור? תראו מה הוא ענה לו הזקן. הזקן אמר, אני בחיים שלי ניסיתי ללמוד תורה, לא הלך לי, לא קיבלתי ראש מהקדוש ברוך הוא, אין לי שכל לתורה, ניסיתי, חוץ מסיפורי צדיקים לא הבנתי הרבה, אבל אמרתי, אם אני בעצמי לא זכיתי להיות תלמיד חכם, מה העצה בשבילי? לשרת תלמידי חכמים, לשרת. אני לא יכול להיות חכם, תן לי לפחות להיות אפר לרגליהם, כמו שכתוב בפרקי אבות. אז אני כל פעם שרואה איזה רב חשוב נכנס לבית כנסת פה, אני יושב כל היום רק לשרת אותם, קוסטי, מה שהוא צריך, זה סידור, מגיש לו, זה, אין לי הרבה מה לעשות, אני פנסיונר, אני משרת פה את החכמים. מה רואים מפה? שהאדם הזה הבין, הרבה בחיים אין לי מה להשיג עוד, תן לי לפחות לשרת תלמידי חכמים. אז זה קצת זכה להבין מה זה ערך התורה. כתוב, מי שמכבד תלמידי חכמים, אז יהיה לו גם חתנים לבנות שלו שהם תלמידי חכמים, הכל מידה כנגד מידה. אתם יודעים, דוד המלך כתב לנו את תהילים לפני כ-3,000 שנה. מי שקורא את ה-150 פרקי תהילים, אני עשיתי על זה סדרה שלמה, על כל ה-150 פרקים, לא רק להסביר את המילים ואת התוכן, אלא גם באיזה הקשר הם נכתבו.
מתי הוא, כששאול רדף אחריו, כל המקרים, עם אחיתופל, עם זה, עם הבנים שלו, עם אבשלום, עם המצב, עם גוליאת, עם הפלישתים. אומנם לא כל הפרקים דוד כתב, אבל הפרקים שהוא כתב, כולל הפרקים ששלמה כתב, ובני קורח, וכל מה שכתוב שם, הסברתי את כל הסדרה. הרבה אנשים שקראו תהילים כבר מי יודע כמה פעמים לפני, אמרו אחרי שהם כבר הבינו סוף סוף כל פרק באיזה הקשר הוא מדבר ומה הסודות שבו ולמה הוא משתמש במילה הזאת ולא במילה הזאת, אז זה שינה להם את כל ההתבוננות שלהם על התהילים, כי עכשיו זה נהיה הרבה יותר מענג, שעכשיו אתה כבר מרגיש שאתה עומד שם וחוזה בכל המאורעות. עד עכשיו זה היה סינית בשבילך, אתה קורא, אתה רואה שזה דבר קדוש, אתה מתפלל, וכמה מהפסוקים אתה מבין שזה שבחים להשם, הרוב אתה לא מבין, ואתה עושה את זה בתמימות, גם זה משהו. גם זה כמו שגורסים זוהר, הרבה לא מבינים, אבל זה טוב לנשמה. אבל אם אתה גם מבין, אין מה להשוות, כן? אחד הדברים שדוד ביקש, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שיהיה רצוי לפניך שמי שקורא תהילים יחשב לו כאילו לא רק שלומד תורה, כאילו שעוסק בנגעים והעולות, שזה הדברים הכי קשים בתורה, הכי קשים בתורה. אז אני שואל, מילא אתה רוצה לבקש שמי שקורא תהילים יקבל שכר כמו אחד שלומד גמרא? אין לו, לא כל אחד שקורא תהילים יכול ללמוד גמרא, לא לכולם יש את הראש. אז לפחות בן אדם קורא תהילים, תן לו שכר שלומד בתורה. בסוף כל סוף זה תורה, לא? אמנם יש ביטול תורה באיכות, יש כזה דבר. איך למדנו את זה? ממגילה. מגילה. כשהגמרא אומרת, מבטלים תלמוד תורה עבור קריאת מגילה. אז הגמרא שואלת, מה החידוש? גם קריאת מגילה זה לימוד תורה. אז אם סגרתי גמרא אחת ופתחתי גמרא אחרת, זה ביטול תורה? לא. אז אותו דבר, אם סגרתי גמרא ופתחתי את המגילה ואני לומד על אסתר ומורדכי וכו', זה גם כן חלק מהתנ"ך. אלא מהי בסיכומו של הסוגיה, שמגילה עם כל הכבוד זה קל להבין, זה לא גמרות מסובכות וזה, אז יש פה ירידה באיכות, בקושי. והרי עיקר הלימוד של התורה עם השכר הכי גדול זה עמל התורה. אדם צריך לשאוף ללמוד את הדברים הכי קשים, מסכת יבמות, יוצא לך אשן מהמוח, כל הצרות, כל החסין, זה דברים כאלה, מסכת עירובין. אף על פי ששאלו את רב חיים קניאבסקי איזה גמרא הכי קשה, וזה אחד שגמר תש"ס מאות פעמים, כל שנה בערב פסח הוא מסיים, כל שנה הוא מסיים ש"ס, עבר את גיל 90, לא יודע מאיזה גיל הוא כל שנה סיים ש"ס, אבל אפשר להבין מזה שהוא גמר את הש"ס עשרות פעמים, אז הוא מונח בכל שורה, כן? שאלו אותו איזה מסכת הייתה הכי קשה, אם אני זוכר נכון, הוא אמר פרק קירה במסכת שבת. אני הקטן, האפסי, אם היית שואל אותי איזה מסכת יותר קשה, מסכת שבת או עירובין או יבמות, אני לא הייתי שם את שבת בראש הרשימה, אבל זה רק מראה כמה אנחנו עמי ארצות. שאם שואלים, אם שואלים את גדול הדור מה הגמרא הכי קשה, והוא אומר לך על גמרא שחשבת שהיא לא הכי קשה, שהיא הכי קשה, סימן שלא הבנת אותה לעומק, לא ראית את הקושי שמסתתר שם בין השורות. זה מה שאני הרבה פעמים אומרים, יש הרבה אנשים אומרים לי, אני לומד דף יומי, ואני אומר בלב שלי, נו בוא אני אקח אחד הדפים שלמדת ונבחן אותך, כמה כבר תדע? אם תדע אחוז מהדף זה יהיה נס. מה זה דף יומי? לצאת לידי חובה. מה, לומדים את זה בעיון? ככה מסבירים לך מה, מי אומר מה, פחות או יותר אתה מבין, ותוך 45 דקות גמרו את הדף. לרבע שעה. זה דף לפעמים לוקח שלושה ימים, אז עושים את זה בפחות משעה. מה יעשו? צריכים ללכת לעבודה? אין מה לעשות. אז העניין הזה, דוד ביקש, לא רק שיחשב להם כלימוד תורה, אלא כשעוסקים בנגעים ואוהלות. עכשיו, הנגעים, על מה זה בא? על לשון הרע. למדנו עכשיו פרשת מצורה,
שם מדובר על כל הנגעים, אוהלות וכל אישה כי תזריע ומצורע, שני הפרשות, מדברים על לשון הרע, נגעים בבגדים, בבתים, בגוף. עכשיו הנגעים האלה שבאים, צריך להיות גדול מאוד בתורה כדי להבין איזה מהם מטמא ואיזה לא. זה לא פשוט, זה כמו כמה כבר רבנים בעולם יודעים להסתכל על כתמים ולדעת מה טהור וטמא. זה דבר שצריך הרבה חוכמה בו, וניסיון ושימוש חכמים. לא כל אדם שלמד עכשיו מסכת נידה ואת כל ההלכות הוא ידע להבדיל, כן? יש כאלה שיודעים ויש כאלה שלא, הרוב לא יודעים. סוגי דם, יש הרבה סוגי דם, ובכלל בדור הזה, קיצור, זה מסובך. אז עכשיו, הכהן יכול להיות עם הארץ גמור. כהן, עכשיו הוא במשמרת, זה הזמן שלו לשמש בבית המקדש. הוא יודע את עבודת בית המקדש, מה שהוא צריך לעשות. אבל הוא לא עכשיו גמר את כל התורה ובקי. כהן עם הארץ. אף על פי שכתוב, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן עם הארץ. מה פירוש? אם עכשיו אתה בא בשבת לבית הכנסת, יושב שם אחד שאימא שלו זנתה, בגדה בבעלה, והוא נולד, האימא הזאת אישה סוטה זנתה והוא נולד מאיש אחר. עכשיו, מה נעשה? הכניסו אותו לתלמוד תורה, ישב ולמד ונהיה גדול בתורה. עכשיו הוא מגיע לבית הכנסת, ויש שם כהן עם הארץ, עשיר כקורח, בעל רשתות, בעל מה שתגיד, ככה מגונדר, יושב שם, למי נותנים עלייה? לכהן. יעמוד הכהן כך וכך. אבל באמת מה היה צריך להיות? שהיה צריכים לקרוא לממזר הצעיר הזה, נגיד שהוא בן 25 והוא כבר בקי בכל השעס וכל התורה, הוא היה צריך לקבל את עליית כהן. הוא קודם לכהן. למה לא עושים את זה היום? כדי לא לפגוע באנשים, אנשים רגישים, יגידו לו מה, אנחנו מעלים את הממזר לפניך, הכהן ישתגע, הוא לא יבוא יותר. פגעו בי, רצחו אותי, שפכו את דמי, אתם יודעים, יהיה בלגן גדול. היום גם הרי אסור לעלות מחלל שבת לתורה. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, זה הלכה, כתוב 7 פעמים בשולחן ערוך, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. והאמת, אני מצאתי כמה דברים שמחלל שבת דינו יותר חמור משל הגוי. למשל, הרמב״ם אומר, אפילו קורבן נדבה שמביאים, נגיד אדם נולדה לו איזה ילדה, רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, הוא מביא עכשיו נדבה לבית המקדש, אומר לכהן, תקריב מתנה להשם לכבוד הנס שעשה לי, כן, נולדה לי ילדה. עכשיו, מה קורה אם הערבי רוצה גם להביא? נולדה לו ליטל פאטמה. נולדה פאטמה. עכשיו הערבי ממזרח ירושלים שם, עכשיו יש בית מקדש, הוא בא לכהן, שלום, הרב כהן, כיף חלק, חמדללה, וואלה, אני אוהב אתכם, אתם יהודים, אחלה עם. נולדה לי ילדה קטנה, פאטמה, אני רוצה להגיד תודה לבורא עולם. אתה מוכן לעשות בשבילי טובה, תקריב קורבן? מה הדין? מקבלים. פתאום הגיע ביבי. עם השומרי ראש, שלום, שלום. כן, נולדה לי נכדה, אני רוצה להודות לבורא עולם. הנה, הבאתי כבשה. רגע, רגע, תביא אותה, אני רוצה להתלכלך, כן? תביא את הכבשה. תקריב בקשה בשביל הנכדה שלי, יש לי בת חרדית, נולדה זה, אני רוצה להקריב קורבן, מתנה, אסור לקבל ממנו. חלל שבת, הנה לך דוגמה, שדינו של המחלל שבת, תרגע, הרמב״ם כותב, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, אין מקבלים מן המשומד הזה, זה לשון הרמב״ם. אז אתה רואה שכל הדינים שקשורים לגוי, כל החומרות, קיימים במחלל שבת, ויש גם בו חומרות שאין בגוי. נורא והיום. אז הנה העם פה, יודעים מה זה חילול שבת? לא יודעים. יש כאלה חילונים שמאוד אוהבים את הדת, אוהבים את המסורת. אמנם לצערנו הרב, ב-20 שנה האחרונות, המספר שלהם הולך ופוחת, בהשפעה הנוראית והארסית של התשקורת פה ושל הערב רב, וכל האינטרנט, וכל הסרטים, וכל התוכניות, וכל הדברים שהם רואים במכשירים שלהם,
לאט לאט גדל פה דור אשר לא ידע את משה ולא ידע את הרמב״ם ולא ידע אף אחד. אבל עדיין יש כאלה, בוא נגיד מגיל 40 ומעלה, שעוד יש להם זיכרונות מהסבא הצדיק שהיה וכאלה. אפילו יש כמה כאלה בליכוד, אומנם הם חילונים, אבל יש להם מאוד אהבה לחרדים. הנה עכשיו שלחו לי איזה נאום שנתנה איזה אחת, איך קוראים לה, אני לא יודע, גלית משהו. דיסטל? שרת ההסברה. מה זה שרת ההסברה? מה היא מסבירה? המציאו את הדבר. אבל נו, בכל זאת, מה היא מסבירה? ולמי? האמת, התפעלתי מאוד. נאום של שתי דקות, דיברה על החרדים, על התרומה של החרדים וכמה הם סובלים משנאה שהיא לא צודקת. אז אני אומר לעצמי, אחת עם נשמה כזאת, עם כזו אהבה לתורה, היא דיברה מאוד יפה על התורה ועל כל הזה וכו', תן לי איתה שיחה של שעתיים שלוש, אני חותם שהיא נהפכת לשומרת שבת. אם היא לא שומרת שבת כבר, אני לא יודע, אני מעריך שלא, אבל אם היא לא, מה אני מראה לה, מה זה תורה, קצת הוכחות, תורה ומדע, הוכחות שהתורה מן השמיים, מה זה עולם הבא, מה זה זה, קצת עיקרים של היהדות. אנשים כאלה אתה יכול צ'יק צ'ק להכניס, למה? כבר יש להם את הלב. אתה רואה שהם לא מהערב רב, הם כן נשמות טהורות שנפלו בבוץ, גדלו בחוסר ידע. אם היא זאת הייתה באולפנה של חרדיות או באיזה מדרשייה, איזה שנה, שנתיים, היא הייתה נהפכת לרבנית כבר עד היום. כבר הפוטנציאל קיים, אבל מסכנים, יש כאלה מי יודע כמה עשרות אלפים ש... כל חייהם לא נגעו בכלל באמת. כל מה שהם יודעים זה מקצת שהם שומעים פה ושם. היום סרטונים מקבלים וכולי, אז זה משפיע עליהם קצת. אני בעצמי מדבר עם כמה מהכנסת בוואטסאפ ונותן להם קצת חיזוק ורעיונות, ולפעמים זה עובד, לפעמים לא. יש כאלה, אמנם הם מודים שזה אמת, אבל הם פוחדים לדבר את זה, פוחדים מה יגידו. ויש כאלה אמיצים, מכניסים את זה בנאומים שלהם בכנסת. דברים ששוחחנו, פתאום אני שומע אחרי כמה ימים בנאום, כן אמר. למה? זה כנראה יזיז לו משהו, אתם מבין? אבל בכל זאת, בסיכומו של דבר, יש כאן חוסר ידע. אז דוד שמבקש מהקדוש ברוך הוא, שמי שיקרא תהילים יחשב לו שלמד את הדבר הכי קשה. ומה הסיבה? שמעו טוב. כהן עם הארץ, הוא לא יכול להסתכל על נגע ולהגיד טהור או טמא. מה הוא מבין מהחיים שלו? לכן שמים לידו תלמיד חכם, והתלמיד חכם בודק את הכל, אומר לו, תגיד טמא. אומר, טמא. נהיה טמא. אומר, תגיד טהור. אז מי עשה את כל העבודה? הכהן או התלמיד חכם? אז מי מקבל את הקרדיט בתורה? הכהן. כל מה שהכהן יגיד צריכים לעשות. אבל מה הכהן? הכהן לא עשה כלום. זה מזכיר לי, פעם היה אחד, קראו לו יוסף שמיט. שמעתם עליו? יוסף שמיט. גם אני מעולם לא שמעתי עליו, עד שקראתי את הסיפור הזה עליו. יוסף שמיט היה יהודי נמוך, נמוך קומה, ומכוער מאוד. אבל היה לו מתנה אחת נפלאה משמיים. היה לו קול שאין לאף אחד. אתם מכירים את הסגנון האירופאי כזה, כמו אופרה כזה? או, יש להם כזה עליות ומשהו אדיר הוא היה. מרוב שהוא היה כישרוני, הגויים נדלקו עליו. הגויים הציעו לו הון לבוא ולשיר בהופעות שלהם. אבל אמרו לו, תשמע, יש בעיה אחת. אנחנו לא יכולים לשים גוץ מכוער כמוך על הבמה. זה אירופה. הכל כאן חיצוני. חפשים יופי. לכן נשים אותך מאחרי הקלעים, ונעמיד איזה גוי גבוה עם בלורית בלונדיני, והוא יעשה את עצמו כאילו הוא הזמר. הוא התגלית. ואתה, נשלם לך ביד רחבה. אבל תהיה אנונימי. מה אכפת לו? הוא מקבל כסף טוב, שמו אותו מאחרי הקלעים, ככה במשך כמה שנים,
הגוי הבלונדיני עושה ככה, ויוסף שמיט, הגוי כבר למד כמובן את כל השירים בעל פה, והוא שר באותו קצב של יוסף שמיט. הביאו לו איזה מיקרופון גדול שיסתיר את הפה, אז גם לא היה את המצלמות של היום, ככה נכנסים לך לתוך הנחיריים, המצלמות של היום גם אומרים כמה שערות יש לך באף. אבל אז לא היה, I don't know, 4G, 3G, כל הדברים, כל השמות האלה, 4K, אחד שעושה לי איזה סרט עכשיו, אומר לי, סרט כזה לא נעשה מעולם. אני אומר לו, אני שמעתי את זה כבר 20 שנה, את הטענה הזאת. ובינתיים נעשים הרבה כאלה סרט. אומר, לא, לא, לא כזה, זה באיכות שיותר מהוליווד. אומר לו, מה פירוש? אומר לי, זה במצלמה שעולה, לא זוכר כמה הוא אמר, זה סכום אסטרונומי. זה באיכות 4K. כל קו בפרצוף שלך מקילומטר זה קולט. אמר, מי אמר שזה טוב? מה, עכשיו יש לך איזה חצ'קון קטן, כל העולם מתביית עליו. טוב, בקיצור, היוסף שמיט הזה ככה שר, והגוי הבלונדיני נהיה אליל, כל מקום שהוא הולך, באים, מצטלמים איתו, חתימות, תחתום לי על התקליט. יום אחד, היוסף שמיט הזה היה מציץ מהצד, לראות את ההיסטריה סביב הגוי הזה, איך שהוא נכנס. יום אחד, תוך כדי השיר, נשבר לו. או איך אומרים באנגלית? Enough is enough. היה לי כבר מספיק. תוך כדי השיר, היוסף שמיט הזה התחיל לצעוק. די! עכשיו זה היה בהונגרית. נשבר לי! עובדים עליי פה, מנצלים אותי, הוא צועק. והגוי עוד ככה. בשיר. וכל הקהל לא מבין מה קורה פה, מה קרה לשיר. ואז התגלתה התרמית. זרקו את היוסף שמיט הזה לכלבים, ואחרי זמן קצר הוא נפטר. זה מעשה אמיתי שהיה. אז זה דומה קצת לעניין עם הכהן. הכהן קבל כבוד, הכהן תיאר. מי זה? יוסף כהן. מה יוסף כהן? הוא בקושי יודע שתי שורות גמרא ללמוד. מה עכשיו הוא תיאר? לא, זה לא יוסף כהן, זה הרב יצחק יוסף היה שם. הוא אמר לו, תגיד את האור. אז תגיד שזה היה הרב, אבל אדוני, כתוב בתורה ותיאר הכהן, לא כתוב ותיאר הרב הראשי בישראל. בקיצור, הבנו את הנקודה. עכשיו השאלה היא כזאת, אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, יש אצלך כבר כזו מציאות, שאדם לא עושה כלום ומקבל כבוד כאילו עשה הכל. איפה? עם כהן עם הארץ. כהן עם הארץ שלא מבין כלום, על נגעים, אומר טהור, זה טהור, גמרנו. נגמרה הבעיה. אותו דבר ביהודי עם הארץ שלא יודע ללמוד תורה, יקרא תהילים, הוא לא יודע. תחשיב לו כאילו למד תורה, אבל לא סתם. דברים הכי גדולים, נגעים, כמו בכהן. מידה כנגד מידה. רבותיי, תשמעו טוב. שנבין, אני דרך אגב לא יודע אם הבנתם, אני משבח אתכם על זה שבאתם פה בערב הזה ולא התפתיתם מסתם על כל מיני הזמנות של חברים, תבוא אלינו לזה, פותחים, זה, שותים קצת וכו'. דרך אגב, אני לא יודע, אנחנו בימי העומר עכשיו, כן? יום העצמאות, לא יום העצמאות, הכל טוב ויפה, אבל אסור לשמוע מוזיקה. אי אפשר לעבור על דברי חכמים רק בגלל מפלגה ציונית החליטה ש-ABER זה יום הקמת המדינה. שוב, זה מבלי להיכנס לסוגיה, יש הרי מחלוקת בזה, אם זה יום של שמחה או ההפך. תלוי את מי אתה שואל. אם אתה שואל את המפדלניקים, מה שנקרא דתיים לאומיים, היום זה היום הכי שמח בשנה מבחינתם. יש איזה בית כנסת שאני מכיר, פעם הייתי שם במנחה וערבית, כמו עכשיו ביום, במנחה וערבית, כל הבית כנסת גלים, מוזיקה, שירים, כיבוד, נאומים, מה זה חגיגי. ויש את זה גם איפה שאני גר, יש בית כנסת כזה, אותו דבר, דגל בחוץ וכו'. ו-100 מטר, 300 מטר משם, בית כנסת של סאטמר, שם הם ביום זעם, יום זעם ואימה. כן, אתה מבין, אז למה הסאטמר הם באימה, למה הם באימה? בגלל שהרב שלהם שהיה צדיק יסוד עולם, הרב יואל טטלבאום, הרב מסאטמר הראשון,
שהיה קנאי גדול מאוד לקדוש ברוך הוא ברמות מבהילות. סתם שתבינו, מי שמכם לא שמע עליו, שהוא עוד היה בהונגריה, הוא שמע שהעשיר של העיר עומד לעשות לראשונה חתונה מעורבת. לא ריקודים מעורבים, זה עדיין לא העיז אף אחד לעשות אז, ישיבה מעורבת. שישבו כולם ביחד. אז הוא שמע כזה דבר, ואותו עשיר היה בעל בית הדפוס הגדול. היה לו בית דפוס. הוא רץ לשם למקום של החתונה, עמד בפתח, כמו שמרדכי עמד בפתח למשתה, והיה מתחנן ליהודים לא להיכנס. ומה היו, מה אמרו היהודים למרדכי? מה אתה כזה קיצוני, כבוד הרב? תן לשתות קצת יין משובח. הביאו משגיחים. משגיחים מהאויו באו. משגיחים של הבדץ בו, מה אתה רוצה? אחשוורוש עשה מחלקה רק ליהודים. בשרים, בית יוסף, חלק, הכל שם עם משגיחים שם במקום, ככה היה. הוא ידע, אף יהודי לא יבוא, לא יאכל טרפות שם. יהודים לפני 2400 שנה, כולם היו חרדים למהדרין. איך יודעים? מה המן אמר לאחשוורוש? יש עם מפוזר, מפורד, בין עמים, שפתו שונה, דתיהם שונה, שונים מאיתנו בהכל. בהכל הם שונים מאיתנו. השפה, הלבוש, השיער, הכל. אז אחשוורוש לא אמר לו, על מי אתה מדבר? איפה? אני לא מכיר כזה עם. למשל, אם עכשיו היה, יבוא אחד לסליפי ג'ו. אתם מכירים מי זה סליפי ג'ו? לא יודעים מי זה סליפי ג'ו? ג'ו הישנון. עכשיו אתם מכירים מי זה? זוכרים שבנט הלך אליו לפגישה, מה קרה? הוא נרדם לו בפגישה. בנט מדבר איזה 15 דקות וביידן היה נוחר. ראיתם את הסרטון הזה או לא? ביזיון כזה לא זכיתי לראות 20 שנה. איזה בושות, בכל העולם משדרים איזה שידור ישיר. הוא מדבר והוא נוחר ככה. לא יודע אם לא התייחס אליו, כי הוא נרדם אצל כולם כמעט. בכל זאת, תראה, אני אגיד לך מה, אם אתה נרדם, נגיד שבא אליך מישהו שאתה בז לו, ואיך אומרים, הכריחו אותך לפגוש אותו, לא בא לך לראות את הפרצוף שלו, אתה מתאהב אותו, הכל תגיד. אבל בעצם זה שאתה נרדם מול המצלמות ונוחר בזמן שהוא מדבר, הביזיון הוא עליך. לא רק אליו יש בושות, גם עליך. כמו אחד שנרדם בשיעור תורה, אתם מכירים את אלה פתאום בבית כנסת, פתאום אתה שומע איזה קול תרועה וכולם מסתכלים. אז מצד אחד זה בושה לרב. איזה אחד הלך לאיזה בית כנסת, תפס איזה אחד כזה, נוחר ככה. אז הרב כבר לא יכול, לא נעים, כולם מסתובבים כל שנייה אליו. אז הוא אומר, איזה שלילה, תאיר אותו. הוא אומר, לא. אתה הרדמת אותו, אתה תאיר אותו. אז אחד, הוא... הזמינו אותו לתת דרשה באיזשהו מקום. אז אמרו לו, תשמע, אתה תקבל 1,500 שקל לדרשה, אבל אתה צריך לדבר שעה, לא יותר, כי יש אחריך עוד דרשן. ויש כמה דרשנים. טוב, יפה. אז רק שתדע שהדרשה תתקיים רק בהנחה ויבוא קהל. אם לא יבואו אנשים, הדרשה תתבטל, איך אומרים? בן לק, אכלת אותה. הוא אומר, מה, אף אחד לא יבוא? לא יכול להיות. לפחות כמה יבואו לראות אותי? לא, אני לא עד כדי כך גרוע. בקיצור, הוא מגיע לבית כנסת, רואה אחד רק יושב שם. מצד אחד התקלץ לו הלב, אומר, באתי עד לפה, רק בן אדם אחד בא. מצד שני אומר, טוב, לפחות אני אקבל את ה-1,500 שקל. למה? אם זה לא היה בא, גם זה לא הייתי מקבל. אז עכשיו יש לו הכרת הטוב גדולה לצופה הזה. אז תוך כדי הדברי תורה, הוא אומר לו לצופה, אני רציתי להגיד לך, חזק וברוך, שבאת הלילה, בזכותך יהיה לי פרנסה עכשיו. כתוב, בזכותך, אם לא היית בא, גם זה לא הייתי, עוד הדלק וזה ששילמתי, הייתי מוציא מהכיס. הוא אומר לו, תשמע, אתה יכול בבקשה קצת להזדרז, על מי הדרשן אחריך? אז עכשיו הוא מדבר, גם את הכסף הוא לא יקבל, כי אף אחד לא בא. היא צורחה לו אותה מכל הכיוונים. בקיצור,
איך הגענו לזה? על ג'ו הישנון. אה? אז הרב יואל מסתמר שמע שהם צריכים לעשות ערב חתונה ככה מעורבת, והוא רץ לעמוד שם בפתח. ואז סיפרתי שמרדכי הוא גם כן עמד שם, ואז אמרתי, אם היה בא עכשיו היועץ של ג'ו הישנון, היה בא אליי, אומר, hey, listen, Joe. Yeah, מה? אומר, יש פה איזה עם באמריקה מוסר מאוד, שפתם שונה, הבגדים שלהם שונים, הכל אצלם שונה מאיתנו. אז היה אומר לו, ג'ו, מי זה? על מי אתה מדבר? כנראה על הערבים, נכון? לא, אני מדבר על היהודים. מה היה אומר לו ג'ו הישנון? מה היהודים? כל הצוות שלי זה יהודים. כולם כמוני, כולם מתלבשים כמוני, כולם אוכלים איתי בשולחן טרפות, כולם עם אותו אידיאולוגיה מטומטמת כמו שלי מהאוניברסיטה. מה אנחנו שונים מהם? הוא היה אומר, הולך מפה גזען, אין שום הבדל בין היהודים לגויים. אתם יודעים, יש במדינה פה יש מה שנקרא צדק שיפוטי חילוני. יש מערכת חוקים שרובה מבוססת על חוקות הגויים, מה שהאנגלים והטורקים והערבים וכל מיני עמים אחרים, אמריקאים, עשו גם לנו ספר חוקים. ובספר חוקים, אחד החוקים זה שאסור להיות גזען. גזענות זה עבירה על החוק. יש להם כל מיני סעיפים, הסתה לאלימות, הסתה לרצח, גזענות, כל מיני דברים. דרך אגב, מי יודע על איזה עבירה יש עונש מוות בחוקי מדינת ישראל שהיא בתוקף? על בגידה. מי יודע על בגידה? מי שבוגד בעם שלו והולך עם האויבים, יש על זה בחוקי מדינת ישראל עד היום עונש מוות. כמובן שלמיטב זיכרוני מעולם לא הפעילו את העונש הזה, אבל הופתעתי מאוד לדעת שיש כזה חוק במדינת ישראל, עונש מוות. עכשיו העבירו איזה חוק עונש מוות למחבלים, וכמובן אף פעם לא יוציאו פה אף מחבל להורג. למי ששמח וחשב שאולי הולכים סוף סוף, במקום להאכיל אותם פה בגבינת צהובה, גבינת כבשים וקצת לבנה וזעתר ונקניקים ועוד כל מיני מטעמים כמו שיש להם יום יום בכלא, אולי סוף סוף יתלו כמה מהם מהרוצחים האלה שרוצחים אותנו כל שני וחמישי. אבל שלא יהיה לכם ציפיות, כגודל הציפיות כך גודל האכזבות, לא יוציאו אף אחד להורג. אז למה עשו את זה? סתם שיגידו, הנה קיימנו את מה שהבטחנו. לא, אף אחד מהם לא יעיז להוציא אף אחד להורג. דרך אגב, זה גם לא בטוח שזה יעזור, כי אלה הישמעאלים מטמטמים להם את המוח שהם חושבים שעל ידי שהם יהרגו יהודים הם ילכו לגן עדן. לכן מה אכפת להם? אז יהרגו אותם, הם בראש שלהם עכשיו מחכים להם 72 פטמות. תאר לך שהם יגיעו ויראו את אחמד יסין וערפאת וכל האחברים מגיעים מאחורים שלהם, אהלן אחמד, בוא תצטרף איתנו לגיהנום. מה? איפה פטמה וסעידה וזה? איפה מה שהבטיחו לי? לא, זה גם עלינו עבדו, בוא תצטרף אלינו, יש פה הרבה עבודה היום. אבל עד שהם יגלו את זה, בינתיים אנחנו סובלים, אין מה לעשות. דרך אגב, גם זה מהקדוש ברוך הוא. שתבינו, זה שהם המציאו לעצמם דת וקוראן ונביא וכל הבבלת שלהם וכל הנצרות וכל שאר הכתות והדתות, כמובן אנשים בחרו לעשות עבודה זרה ודתות שקריות, אנשים המציאו את זה. אבל גם זה מאת השם, זה פסוק מפורש בתורה. אם יבוא אליך נביא או חולם חלום ויספר לך וזה וכו', תדע לך שאני מנסה אותך. ודרך אגב, בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שהם יהיו השומרים עלינו ושהם יהיו עם האקדח תמיד עלינו ועם השוט מונף לייסר אותנו, אז הוא הכניס להם בראש שעל ידי שהם ילכו וימסרו נפש להרוג אותנו הם יגיעו לגן עדן, כי בלי זה רובם לא היו מסכימים לעשות את זה.
אני הייתי פותר את הבעיה ביום אחד. ביום אחד, אמרתי את זה לסמוטריץ', הוא אמר את זה גם ברעיון, שלושה ימים אחרי. אמרתי לו, פה צריכים לקבור אותם באור של חזיר במקום לא ידוע במדבר. זהו. תראה פעם פעמיים שזה מה שאתה עושה לטרוריסטים, לוקח במקום את הגופה מהאירוע, איפה שהם רצחו, מכניס אותם באור של חזיר, לוקח את זה לאיזה מקום לא ידוע באישון לילה, קובר שם את הגופה ונגמר הסיפור. באותה שנייה לעולם לא ירצחו פה יותר אף יהודי. למה? כי הם מאמינים בדת שלהם שמי שנקבר באור של חזיר אין לו עולם הבא. ודרך אגב, אם אתם חושבים שזה רעיון שלי, הייתי שמח לקחת על זה קרדיט, אבל זה לא רעיון שלי. אני שמעתי את זה מאיזה מישהו חכם שאמר לי את זה פעם. וגם הוא אמר לי שבמלחמה בפיליפינים נגד הטרוריסטים המוסלמים, ירו בהם כדורים שבתוך הכדורים היה דם של חזיר. ואיך שאמרו להם, אנחנו יורים בכם כדורים עם דם של חזיר, מיד פסק שם כל הטרור עד היום, ותשקוט הארץ 40 שנה. כי הרי רוב הסיבות שהם רוצחים אותנו זה עבור הדבר הזה שהם מאמינים שהם הולכים לעולם הבא. מוכנים למות בשביל לחיות חיי נצח עם ה-72 בתולות שהבטיחו להם. עד כדי כך, דרך אגב, הרבה מהם לפני שהם באים לפיגוע גם נותנים להם ים של סמים. הרבה מהם. ודרך אגב, זה עכשיו שאומרים לך, וואו, אנחנו בשוק, מכונאים מגבעת שאול, אנחנו תיקנו אצלו את המכוניות 20 שנה, איך זה יכול להיות שהוא בא ודרס עכשיו יהודים? מה, אתה עובד איתנו 20 שנה? אני אענה לכם איך זה יכול להיות. אפילו ערבי שעובד אצלך בעבודה שלך, והתייחסת אליו כמלך, ושילמת לו תמיד בזמן, וכיבדת אותו, ועשית לו, והוא אפילו הציל את חייך כמה פעמים, ועזר, וחסך לך כספים, ועל דעת עצמו הוא עושה דברים כדי להועיל לך. יש כאלה ערבים. גם זה יום אחד פתאום ישחט אותך. איך זה יכול להיות? אני אסביר לכם איך. באים אליו החמאס, אומרים לו, אתה בוגד אתה. אתה שמאלני. אבל שמאלני של ערבים. מה זה שמאלני של ערבים? אתה אוהב יהודים. תשמע טוב. אנחנו הולכים לתלות אותך על שיתוף פעולה עם ישראל. אלא אם כן תוכיח לנו שאתה לא בוגד. מה פתאום? אני לא בוגד, אני מוסלמי ידוק, אני בא למסגד. כן, כן, סיפורים, תספר לי אמא שלך. יש לך 24 שעות לעשות פיגוע. אם אתה לא עושה פיגוע, אנחנו גם נשחט אותך וגם את אמא שלך ואבא שלך ואשתך והילדים. ככה הם אומרים להם. עכשיו, אתה רוצה להיות שהיד או לא? כמה ברירות יש לו? אין לו שום ברירה. אומרים לו, הנה, שמים עליך חומר נפץ, או לא יודע, או שתלך עם נביא, מביאים לו את הנשק. יש לו הרבה ברירות, נותנים לו הרבה סמים שיהיה לו אומץ. והוא הולך ועושה את מה שעושה. וזה לפעמים הם בשוק, אפילו הערבים שמכירים אותם, איך זה יכול להיות? הוא אף פעם לא דיבר על טרור, הפוך, הוא היה בעד שלום ודיבר יפה על היהודים. לכן אתה רואה שאומרים את המשפט הזה, אין אמונה בהם, זה לאו דווקא מכוח האישיות שלהם. יש ביניהם אנשים טובים שהם לא רוצים לרצוח. אלא מהי? זה לא בידם. ברגע שהארגוני טרור מזהים אחד כזה, שהוא טוב ליהודים, והוא מדבר באדם, והוא נחמד אליהם, הם מיד רואים בו כבוגד. כי שם אין מציאות כזאת להיות שמאלני. אין כזה דבר. שמאלני מבחינתם, אחד שבעד היהודים, הוא בוגד. בוגדים, הם הורגים. אין להם, הערבים, אין להם חשבון שם. תולים אותם. הם גם לא מחביאים את זה. זה לא שעכשיו הורגים אותו ומתחבאים. לעיני כולם, הם תולים אותם. הנה, לפני שבועיים, תלו איזה אחד משטף. הם מוציאים אותם להורג, או בכיתת יורים או זה. שם הם מוציאים להורג, ואיזה משפט עושים להם? 10 דקות, אתה מודה ככה, אתה חייב להודות, הם מצלמים את זה במצלמה ומראים את זה בכל העולם. ומפחידים את אלה שרצו להיות נחמדים ליהודים. אלה שכבר דיברו בעד, מיד משתתקים. כי הם פוחדים, יגידו מה, יבואו אליי גם יגידו לי, לך תעשה פיגוע. בקיצור, איך אומרים? כאשר עבדנו, עבדנו. זה המציאות. בקיצור, נחזור לרב יואל מסתמר זצ"ל. הוא עמד שם בליל החתונה, כמו שמרדכי עמד. דרך אגב, השואה שכמעט התרחשה בזמן המן, אומרים חז"ל, על מה יצא קצפו של הקדוש ברוך הוא? על מה הקדוש ברוך הוא עמד להרוג עכשיו מיליוני יהודים? נשים, טף, זקנים. הרי אחשוורוש עשה הכל גלת כשר.
היו משגיחים, צניעות תמיד היה, כולם התלבשו בצניעות. הרי אחשוורוש רצה לקרוא לבשתי לבוא בעירום לפני הגברים, ובשתי שהייתה גויה סירבה. אם היום הייתה מלכה כזאת, היא הייתה אומרת למלך, מה לקח לך כל כך הרבה זמן להביא אותי ליד החבר'ה שלך? היא הייתה מתגאה בזה שהיא יפה. אבל אז היא לא הסכימה ושתי, שחזל אומרים לנו שהיא הייתה פרוצה גדולה. אבל עם כל הפריצות שלה, היא לא הסכימה לבוא בפני הגברים, ואז זרקו אותה לזזל. נכון, זה מדרג, אבל אתם מבינים מה אני אומר, כן? בכל אופן, מה הנקודה? אז כולם התלבשו בצניעות. לפני 100 שנה כולם התלבשו בצניעות. מי היה מתלבש כמו היום? לפני 100 שנה. אני אראה לכם תמונה ששמתי בדף שלי מסאוט קרוליינה שנת 1900. כל הגויות בחוף הים עם סמלות, כובעים, כיסוי, אף מילימטר מהגוף שלהם לא תראה בחוף הים, לא היה כזה הרבה בגד ים בכלל. ואם אישה רצתה להיכנס למים, היו בתוך המים ביטנים מעץ עם דלת, אתה פותח את הדלת, נכנס בפנים, היא מורידה לתולת הבגדים, שוחה בפנים שהיא מוקפת בארבע קירות, מתלבשת ויוצאת, פותחת את הדלת ויוצאת, כמו שעושים שירותים ונכנסים בפנים ויוצאים, ככה היה בתוך המים. אף אחת גויה לא העיזה להיכנס לחוף ים. לא היה כזה דבר. אז קל וחומר היהודיות, כן? וממילא בזמן אחשוורוש לא היה בעיה של פריצות שם. היהודים במחלקה משל עצמם, אוכל גלת כשר, הגויים במילא כולם באים לבושים בצנוע, אז איפה העבירה פה? ודאי שאין כאן עבירה שמצדיקה להרוג מיליוני אנשים. אתם יודעים על מה העבירה? על מה נגזרה הגזרה שכמעט כולם מתו ברגע האחרון היה ונהפוכו? על מה נגזרה הגזרה? על זה שביזו את גדול הדור מרדכי היהודי, על זה שהוא עמד בדלת ואמר אל תיכנסו. הוא מראה פה אוצרות של בית המקדש, הוא רוקד לנו על הדם. הרי מאיפה אחשוורוש היה לו את כל האוצרות של בית המקדש? מאיפה זה בא לו? מהבבלים. אחרי שהפרסים הביסו את הבבלים, הבבלים החריבו את בית המקדש ולקחו את כל האוצרות. אחרי שהפרסים ניצחו אותם, הכל עבר אליהם. ועכשיו אחשוורוש עושה יריד, יריד בגני התערוכה של איראן. 180 יום, באים אנשים בדוכנים, רואים כל מיני דברים ששייכים ליהודים, בית המקדש, אוצרות, כל מיני בגדים של כהנים, כל מה שהיה שם. והיהודים, מי לא יהיה סקרן? אם היום היו הרומאים מוציאים מתחת לוותיקן, יש שבע קומות של אוצרות. אם עכשיו היו אומרים לך ברומא שהאפיפיור החליט לעשות 6 חודשים תערוכה ברומא, כל האוצרות ששדדו מהיהודים, כולל כל ספרי הראשונים וספרים מתקופת התנאים והאמוראים וכתבים של הרמב״ם והמנורה והחצוצרות וכל מה שיש שם, עושים לך עכשיו תערוכה ברומא, ללכת לראות את זה בעיניים. יש כאן מישהו שלא היה רוצה לראות את זה? אבל מה עם זה שעכשיו אתה רואה, הרי זה מה שעשו לנו, זה השואה שעשו לנו, החריבו לנו את הבית. בקיצור, אז על מה יצא הקצף? רק על דבר אחד, שמרדכי התחנן שלא ייכנסו, וכולם יודעים שהוא גדול הדור, יושב בסנהדרין, וצפצפו עליו. נכנסו פנימה, לא כמו היום שכותבים קללות על גדולי הדור באינטרנט וקוראים להם בשמות ומאחלים להם שיחזרו לתאי הגזים. אתם מבינים מה הנקודה פה או לא? אז הנקודה, רבותיי, רב יואל מסאטמר עמד בחתונה ואמר לאנשים אסור להיכנס, זה חילול השם, זה ישיבה מעורבת, אסור להיכנס, אסור להיכנס, אסור להיכנס. לא עזר. פתאום אמרו לבעל השמחה, בעל הבית של הדפוס, יש כאן את הרב של הרב יואל, הוא מפריע לאירוע. אירוע מכובד, פפיונים כולם, אתם יודעים, כובעים כאלה של אז. הוא יורד במדרגות, תגיד, כבוד הרב, אתה לא חושב שזה חוצפה לבוא להפריע בחתונת ביתי? אתה לא רוצה לבוא, אל תבוא, אבל למה אתה משכנע אנשים לא להיכנס? אומר, אני עושה את חובתי כרב העיר.
אני מוחה, אני חייב למחות. מי שרואה עוולה, חייב למחות. אז מה הוא אומר? מה אתה מוחה? אתה כבר מדבר מספיק בבתי כנסת. מי ששומע לך לא בא, ומי שלא הוא פה. אז מה עכשיו אתה בא לתת לי פה סמינר? רבותיי, אמר לו הרב יואל מסתמר, תפסיק מהר את האירוע, כי לטובתך אני אומר, זה לא ייגמר טוב. אמר לו, שמעתי, לא מפסיק שום אירוע, תסתלק מפה. אז אמר, אם אתה לא תסתלק מפה, אני אשלח פה את השומרים ויאלצו אותך להסתלק. אמר לו הרב יואל מסתמר, אין בעיה, אני הולך, אבל אני את שלי עשיתי, מחיתי בפניך והזהרתי אותך. אני מזהיר אותך פעם אחרונה, אם אתה לא תפסיק את האירוע, לא תגמור את שנתך. תאו! עכשיו חזר לסטייקים ולריקודים. בשעה 12 ומשהו בלילה, שלחו לו שליח. אז לא כמו היום פלאפונים. הם מדפיסים את העיתונים, את כל הדברים, לבוקר, צריך את זה לבוקר, נתקעה המכונה. אתה חייב לבוא, אנחנו לא יודעים מה לעשות, תגיד לנו מה לעשות. המכונה נתקעה, לא גמרנו להדפיס. וואו, בלחץ, זה מה שאני עכשיו צריך אחרי החתונה של ביתי. הוא בא לשם, השרשרת תקועה, מכונות פרימיטיביות, ענקיות. הוא ככה, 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 נותן מכות, אתם יודעים, בשיטה של פעם. המכשיר לא עובד, מכניסים מכה, לא עובד, עוד יותר מכה חזקה, פתאום נדלק. יש לי כזה מכשיר חימום בבית. אני לוחץ, לא קורה כלום. נותן לו סתירה, לפעמים נדלק. רוב הפעמים גם לא. אחרי זה אני כבר מחלה בו את זעמי, נותן לו מכה שאמורה כבר לרסק אותו. ומה קורה? פאק נדלק. ואחרי זה שבועיים הוא עובד, הוא ילד ממושמע, אני רק נוגע, הוא נדלק. עוד פעם עושה לי סנקציות. הוא מושפע פה מההפגנות. החליט למרוד. עד שמקבל כמה סתירות, נדלק. ככה זה שנים כבר. בסופו של דבר מחמם. בקיצור, רבותיי, האום ככה נותן מכות עם המטטה, פתאום המכונה התחילה במכה לעבור, נתפס לו השרוול בשרשרת, משך אותו לתוך כל האלה שיורדים ועולים, טק, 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 טק. תחן אותו כמו מכונת בשר. אתם מכירים את המכונות בשר שהאימהות פעם היו תוכנות את הבשר ככה ביד, איך זה יוצא חוטים? הוא יצא מהמכונה מרוסק כמו רסק עגבניות. מעשה שהיה, רבותיי. בלילה של חתונת ביתו הוא נטחן למוות. תארו לכם איזה קדוש היה הרב הזה. היום לצערנו הרב בירידת הדורות, אפילו בא תלמיד חכם גדול, מה הסיכויים שמישהו שיפגע בו והוא יגיד לו לא תגמור את שנתך, הוא באמת ימות באותו לילה? אין ציאתא דשמיא כמו פעם. פעם, אתה יודע, היה חכמים, הוא אומר מילה כזאת, ראית מה קרה עם הרב עובדיה שהצטער מאריק שרון על גוש קטיף, שנתנו את כל גוש קטיף לחמאס? ברגע של זעם, הקדוש, הרב עובדיה יצא לו משפט מהפה. מה היה המשפט? הקדוש ברוך הוא ייתן לו בנה, לא יודע מה זה בנה, עד היום לא הבנתי מה זה המילה הזאת, ייתן לו בנה אחת, ישן ולא יקום. לא אמר ימות, אמר ישן ולא יקום. בום, אחרי כמה ימים קיבל קומה לשבע שנים. ישן ולא קם. לא רק זה, מתי הוא נפטר? קצת מאוד אחרי שהרב עובדיה נפטר, איזה חודש, חודש וחצי אחרי. זאת אומרת, החזיקו אותו ישן בקומה עם שבץ במוח שהיה לו איזה פיצוץ של איזה וריד, שבע שנים שוכב בקומה, שכדי שהרב עובדיה יעלה לשמיים. כנראה, כמו שאני מכיר את הרב עובדיה, שהוא היה בשמיים, הרי כתוב משפט זה י' בית חודש, כן? תוך כדי שעברו עליו את כל חייו, כנראה הגיעו לרגע הזה שהוא אמר את מה שאמר. ואמרו, מה כבודו רוצה לעשות עם אותו אחד שנתן לחמאס את כל שטחי ארץ ישראל כדי שירו עלינו משם טילים ורקטות? והרב עובדיה ברחמיו הרבים, שהוא היה אדם טוב לב, כנראה אמר, קחו אותו כבר, שתגלו אותו מייסוריו. אבל עד שהרב עובדיה לא עלה לשמיים, הוא לא התעורר וגם לא נפטר. שבע שנים בקומה. אתם יודעים, אם בן אדם לא עלינו, לא עליכם,
יהיה 3 חודשים בקומה. 3 חודשים. ומתעורר. מה קורה לו? אתם יודעים מה קורה לו? כל הגוף משותק. בצקות, בעיות בעיכול, בעיות ביציאות, גושים שמתים בתוך הגוף. אתה לא יכול להרים את האצבע, אתה לא יכול להרים את היד, להכניס אוכל לפה. כל השרירים שלך מנוונים. 3 חודשים ככה, שכבת, לא זזת. אם בן אדם לא עושה פעילות, הוא מתנוון. הכל מאז, אז הוא צריך פיזיקל תרפי, תרפיה. לאט לאט עוזרים לו להרים את היד ולהזיז את הרגליים, ועד שאחרי כמה חודשים הוא מסוגל ללכת בלי הגלגלים וזה. תראו מה זה, הגוף מתפקד רק תוך כדי פעולה. ברגע שאין פעולה הוא מתנוון כולו. זה מדהים. זה הרב יואל מסתמר. שהרב יואל מסתמר היה מתנגד חריף מאוד של הציונות. כי הרי מה זה ציונות? רצו להקים מדינה קומוניסטית בערך ערכים של רוסיה ופולין. לכן עשו כאן קיבוצים, מושבים, הסתדרות, פנקס אדום. כל השירים שלימדו אותנו בבית ספר שאני הייתי ילד, כולם שירים מרוסיה, רק שמו להם מילים בעברית. אם אתם יודעים, כל השירים שהיום מלמדים אותנו, אתם רובכם צעירים, אתם לא יודעים על מה אני מדבר, אבל לפני 40 ומשהו שנה, המורים בעצמם חלקם היו מרוסיה ופולין. והם, כל השירים עברתו אותם. והיינו שרים שירים, ופתאום אני שומע אחרי כמה שנים שהשיר הזה בעצם זה שיר רוסי, וזה שיר פולני, והביאו לנו את כל הערכים של לנין ושל כל הבולשיביקים, שדרך אגב עד היום שום דבר לא השתנה אצלם. גם היום הם סוציאליסטים וקומוניסטים ומרחמים על רוצחים ורוצים לקחת מעשירים ולחלק לאחרים, עושים כל מיני דברים של הקומוניזם, שום דבר לא השתנה. והרב יואל מסתמר, שהאיש קדוש וקנאי להשם, דיבר נגד המדינה ואמר שהמדינה לא תחזיק מעמד, היא חייבת להתבטל. היום מתחילים להבין על מה הוא דיבר, כי כבר רואים שהמדינה היא בסכנה קיומית, ואפילו הגנרלים הגדולים מודיעים שלראשונה בחייהם הם מודאגים אם עוד 10 שנים תהיה מדינה פה בחזקת היהודים. זאת אומרת היום, בוא נגיד לפני 10 שנים, אם היית שואל גנרלים, תגיד אתה חושב שבעוד 10 שנים כבר המדינה לא תהיה בידינו, שהאויבים שלנו השתלטו לנו על המדינה, היו צוחקים עליך, מה אתה מטומטם, אתה מטורף, מה שתית, מה אתה שיקור. אבל היום חלקם הגדול כבר אמרו את זה ברעיונות, אני במו עיניי ראיתי ושמעתי שהם אומרים אני חרד לקיום המדינה, אני לא בטוח שתישאר מדינה פה. והסיבה לזה, כיוון שכל דבר שהתחיל נגד התורה, נגד רצון השם, נגד השם, נגד תלמודי תורה, נגד מה שהם קוראים חרדיות, לא ייתכן שיהיה לו הצלחה. גם שדרך רשעים צלחה לכך וכך זמן, זה רק לעת עתה. כמו שחז"ל אומרים, תיזהר מרשע שמשחקת לו השעה. כרגע הולך לו. עם 4 מנדטים שמים אותו ראש ממשלה, מרגיש המלך של העולם. אבל זה כרגע. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא תמיד מאזן את הכל. וכולנו, מבלי יוצא מן הכלל, כל אחד יקבל את מה שמגיע לו, לטוב ולרע. אבל יש מציאות כזאת שמנהיג איראן, תראה אותו, האייתולה הזה ימח שמו, שבגללו כל הצרות כביכול, הוא סתם בובה, מי הוא בכלל? כל הקדוש ברוך הוא עושה. הקדוש ברוך הוא את כל האיראן הזאת, שהיא הייתה מזמן כבר צריכה להתפורר, 40 שנה של שלטון חשוך, בלי שום פיתוחים, שום לציבור. את כל הכספים של הנפט, הכל הם השקיעו רק בהפצת רציחות וטרור, עשו מוסד איראני בכל העולם, שולחים מיליארדים כל חודש לחיזבאללה ולחמאס ולכל מיני טרוריסטים בתימן ובכל מיני מקומות. כל הכסף שלהם הם משקיעים בלהשמיד אותנו. ותכלס, מה לנו ולהם? מה לנו ולאיראן? העם האיראני, אני מבטיח לכם, לפחות 80% מהם רוצה איתנו יחסים כמו שהיה בזמן השעה. אבל ה-20% המטורפים שהטריפו את דעתם במסגדים, הם מוכנים למסור את כל החיים שלהם רק שליהודים יהיה רע.
אבל רוב העם האיראני לא מעוניין בזה, במיוחד הצעירים, הדור החדש. עזוב אותה, אנחנו לא רוצים כזה שלטון פה. ראיתם את כל המהומות שהיה שם? אבל כל זה הקדוש ברוך הוא מסדר, רבותיי. רגע, עזוב, אני מסיים. בקיצור, רבותיי, זה לא הנושא כרגע, לא באתי לדבר על הציונות, אבל אני, לכן אמרתי בראשית דבריי, יש כאלה שהלילה שמחים, אפילו שיש להם כיפה על הראש, ויש כאלה ברחבי העולם שמתאבלים היום, יש מקומות ששורפים את הדגל, יש מקומות שאומרים הלל עם ברכה, לא יודע מי נתן להם היתר, כי אי אפשר לעשות ברכה על דעתנו בלי חז"ל. אני אומר, איך אפשר להמציא ברכה? הרי מאז התלמוד אי אפשר, אפילו בורא נפשות, יש כאלה אומרים שזה ברכה שהיא לא לגיטימית, כי היא לא באמת מחז"ל. זה התחדש בזמן יותר מאוחר, בורא נפשות. אבל להמציא בדורנו תקנות וברכות, זה לא נשמע כזה, אבל יש כאלה אומרים הלל, אבל בלי ברכה. אומרים מה, כשמחו הביא אותנו לארץ, סוף סוף יש לנו פה חופש, שאני טוען שאין כאן שום חופש. כי ברגע שאתה בידיים של ארצות הברית עם שלטון דמוקרטי, שונא ישראל, 14 מהמפלגה הדמוקרטית הודו לפני שבוע שהם בעד הפלסטינאים והם נגד ישראל. זאת אומרת, המפלגה הדמוקרטית, יש 14 שמודים למצלמה שהם אויבי ישראל והם בעד החמאס, ויש עוד הרבה אחרים שהם כאלה, הם רק לא רוצים להודות כי יש להם תורמים יהודים וכל מיני כאלה. זאת אומרת, אתה רואה מי הם בכלל הדמוקרטים, זה כמו סניף של מרץ. אז בעצם תאר לך שארצות הברית מפעילה מחבש עלינו. מה אתה חושב, ביבי יכול לעשות מה שהוא רוצה? ישר מקבל טלפון. הוא רצה לעשות חוק נגד המיסיונריות. סמוטריץ', בן גביר, שס, אמרו לו, מה זה פה? מנצרים פה יהודים כל יום. מה זה, מה? נוצרים פה, מנצרים פה אנשים, נותנים להם קצת כסף, לוקחים אותם, טובלים אותם בכל מיני נערות. בוא נוציא חוק שזה נגד החוק. מיד החליטו לעלות הצעת חוק, תוך שעתיים גנזו אותה. ביבי התערב, ביטלו את זה. לא יהיה חוק נגד המיסיון הנוצרי. למה? 50 מיליון אוונגליסטים בארצות הברית, יעני תומכי ישראל, מיד אימו עליו, נתנו לך מיליארדים על היום. אנחנו תומכים בכם פה במפלגה הרפובליקנית, בזכותנו קיבלתם נשק, מענקים, כל המלחמות שלכם באום, אנחנו מגינים עליכם. אתה תתעסק עם המיסיון הנוצרי, אנחנו קוברים את המדינה. יש לו ברירה? הוא עבד שלהם, כולנו עבדים שלהם. זה מה שדיבר אבי יואל מסתמר. לכן הוא אומר, היינו צריכים לחכות שהמשיח יבוא ויביא אותנו מכל הגלויות, כמו שכתוב בנביאים, אף אחד לא היה צריך למות. עכשיו כבר עשינו מה שעשינו ואנחנו כבר פה. לכן לשיטתם אין על מה לשמוח. איזה מין שמחה זאת, כל יום נרצחים פה אנשים. ותדעו לכם דבר נוסף, אמנם הרפורמה היא חשובה מעין כמוה, זה ממש העתיד של עם ישראל מונח פה על הכף, אבל יש לנו בעיה. מהי הבעיה? שאם ניקלע פה למלחמת אחים, חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא ימסור אותנו בידי אויבינו ותהיה לנו מכה אנושה. ואני יכול להביא לכם מאות ראיות מהתנ"ך שקרו כאלה דברים, שיהודים הרגו יהודים ונלחמו אחד עם השני ולא הייתה אחדות, בא לנו מכה שאין דוגמתה. לכן, אף על פי שחצי פה מהעם שונא תורה, שונא ישיבות, שונא אמת, אוהב קומוניזם ואוהב אנטי דת וכולי, אין לנו ברירה, חייבים להגיע איתם לאיזה סוג של פיוס. למה? הם התפשטו פה במדינה ושולטים בהכל. הם מסיתים את העולם נגדנו. הם מתקשרים לאירופאים, והאירופאים מפעילים עלינו לחצים, הם מאיימים על ארצות הברית. רצו למנות פה את מאי גולן, שהיא דוברת אנגלית יותר טוב מהאמריקאים. שמעתי איזה נאום שלה באנגלית. להיות קונסולית בארצות הברית. מיד השמאלנים מתקשרים לארצות הברית, מגיעים תוך דקה לביידן, שלא תריז כזה דבר. היא פשיסטי, היא קיצוני, היא גזעני, היא דיברה נגד הסודנים. ממלאים לאמריקאים מיד את כל הראש, עשו ככה נגד סמוטריץ' ונגד בן גביר, שורפים פה את כל הממשלה, אפילו ביבי כבר לא רצוי בארצות הברית. הם מסיתים את אויבינו ללכת נגדנו, לא אכפת להם שהמדינה תתפורר, אבל אנחנו אסור לנו לעשות את זה. אין לנו את הפריבילגיה, לאן נלך? מה נעשה, נעביר את כל הישיבות לאן עכשיו? ארצות הברית, האנטישמיות
גואה לממדים שלא הייתה מעולם. מרביצים לאנשים ברחובות, כתובות, איומים על בתי כנסת, מקללים אותך ברחובות רק בגלל שאתה נראה יהודי. מה תעשה? לאן תלך? אירופה היא כולה כבר בידי הערבים. לאן תברח? אוסטרליה, ערבים, ניו זילנד כבר ערבים. כל מקום שתרצה לברוח, מקום שקט, אין לך לאן ללכת. לאן תלך? הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת שאין מדינה אחת היום.